נחליט מתי אנחנו נשיר, אף אחד לא יעצור אותנו, לא ניתן לנו לכם! נודע לנו, באותו מקום עשו טקס רחמנא ליצלן של התנצרות. זה נחשב כבייס אבוי דזור, שעל פי הלכה אסור להיכנס לשם. הרגשתי צורך להתקומם מול הדבר הזה, בוודאי ודאי לא לתת להם מקום להתערב באיך שאנחנו חיים. שבוע טוב וחודש טוב גם לשופטים שבזכותם יש את הערב הזה, ואולי נאמר להם רק פסוק אחד שאנחנו אומרים אותו בכל יום. רוצה להרוס את הקדושה של עולם התורה לא יצליח. קיבלתי על עצמי להודות יחד איתכם הקדוש ברוך הוא. נשמע אז כל חי, תן מלך השם. תודה רבה למוי שירות ולתזמורת המנגנים, להרים אירוע כזה תוך יומיים. ו-92.8 FM, כל חי.